כבר כמה שנים שהדלתות לא משמשות אותנו רק כדי לשמור על פרטיות. מעצבים ואדריכלי פנים מתייחסים היום אל הדלתות כאל רהיט ופריט עיצובי לכל דבר. איך נולד הצורך בדלתות מעוצבות ומותאמות אישית? הצורך נולד בעקבות כך כשקונים דירה, והדירה היא עלות מאוד גבוהה. אנשים משקיעים המון בעיצוב הבית, החל מהריצופים והקירות והרהיטים, והדלתות מהוות חלק מעיצוב הבית. הדלתות הסטנדרט שסופקו לדירות לא ענו לצרכים של הדיירים. וכל דייר שבא עם המעצב והאדריכל, הוא מעצב את הדלת לפי ראות של הבית. איזה אבולוציה עברה הדלת? הדלתות עברו שינוי מאוד רציני במהלך השנים האחרונות. שלא מדובר רק בעיצוב, הם עלו גם באיכות. איכות המוצר עלתה לאין ארוך. החומרים, חומרי הגלם שמשתמשים בדלתות היום, הם ברמה מאוד גבוהה לאורך המון שנים. בואי ספרי לנו מה מייחד את העיצובים של הדלתות שאנחנו רואים כאן. הדלתות שנמצאות כאן מתאימות את עצמם לאופנה העיצובית בראות הבית. למשל, מאוד פופולרי היום דלתות בגמר צבע. למשל, אם נראה לכם, אז אנחנו נלך מן הקל אל החמור. בפרזול למשל, יש בדלתות פרזול כמו צירים נסתרים, אלה צירים מתכווננים שלא רואים אותם משום צד של הדלת. יש מנעולים, יש מנעול מגנטי שברגע שנועלים את הדלת הוא נטרק בלי רעש, בלי קולות, והוא מאוד מאוד יפה, שקט. אוקיי, במה נבדלים העיצובים האלה? יש לנו דלתות גם בציפוי פורנירים טבעיים ועץ טבעי, כאשר יש את האפשרות לתת מבחר של דלתות לפי כל הגוונים של הפרקטים. כל סוגי הפורנירים שקיימים בכל מיני גיוונים, צבעים. למשל, יש לכם כאן דוגמה של פורניר אלון, שנמצא בטקסטורה גם לרוחב, גם לאורך, שאפשר להלבין אותו, אפשר להקעות אותו. יש לנו כאן עוד דוגמה של דלת בתיק טבעי, עם שילובים של שרוכית, של ידיות מאוד מיוחדות. תהליכי ייצור הדלתות מתחיל בכבישת הדלת. הדלת מיוצרת בשני דיקטים משני הצדדים, שבאמצע מונח מסגרת עם המילוי, נכנס למכונה בכבישה חמה למספר דקות בהתאם למידת הדלת. במכונה הזאת אנחנו מכינים את המשקופים של הדלתות על ידי כך שהמכונה הזאת כובשת את המשקופים, ולאחר הכבישה עוברת לחיתוך. לאחר חיתוך המשקופים, אנחנו מביאים את המשקופים למכונת CNC שמיועדת לעיבוד המשקופים. המכונה הזאת מאבדת את המשקוף בצירים, במנעולים, בגומיות איתום, לכל מה שנדרש למשקוף. הדלת הזאת עוברת למכונת CNC לעיבוד הדלת, על ידי לעשות צירים, מנעולים ודוגמת הדלת. לאחר עיבוד הדלת על ידי מכונת ה-CNC, הדלתות עוברות לחדר צבע לליטוש וצביעה סופית. בוא תן עכשיו טיפ קטן למי שקונה או מעצב בית או דירה. על מה הוא צריך לחשוב כשהוא בוחר את הדלתות של הבית שלו? הדלת היא רהיט בתוך הבית. בין בצבעים והן בדוגמאות, לשלב אותם בתוך מערכת של הבית. ולא שתהיה יוצאת דופן באופן מיוחד, שתבלוט בצורה נורמלית עם כל הבית. ראינו שהאפשרויות בתחום הדלתות הן בלתי מוגבלות. וכמו שאומר הפתגם הסיני העתיק, אנחנו פתחנו עבורכם את הדלת, עכשיו לכם נותר רק לעבור בה בעצמכם.